טוב, זה מטע גומי בקויאויי. כבר לא פעם ראשונה שאני במטע גומי, אבל באתי עוד פעם לראות עם גומי שיוצא מהעץ. מה שמעניין הוא שהעץ מחלים את עצמו. זה בערך תקופה של שנה. יש פה חתכים בערך כל חודש, בין שבוע ל... לפעמים אומר כל יום, אבל עושים חיתוך כזה של חצי עץ, אפילו לפעמים שליש עץ, ואז אפשר לעבוד על חלקים שונים בעץ בלי שהוא ימות. זה מעניין על האורתופדיה, שימור של עצים, על הפצעים, איך העץ כל הזמן מגן על עצמו. מה שחשוב שמתחילים מלמעלה, יורדים כלפי מטה. זה הגומי. יש פה גם איזה קוקוס שגדל ככה סתם, זה לבד, זה עשרים. הקוקוסים אצלם זה עשרים.